קופאץ' עשה דבר מעניין, כי הוא בעצם לקח את התנ"ך וסיפר את זה בשפה פשוטה, יומיומית של היום. וזה נורא הרגיז אנשים. היה לי פינה בערוץ אחד, יום שישי. אני הולך לעשות פרשנות של התורה. ועשיתי פעמיים, ואז התחילו לקום כל המפלגות הדתיות, הקיצוניות, התחילו לצעוק עליי שאני צורר. מופקר ומנוול! והוציאו עליי פסק רודף, רצו להרוג אותי, מכתבי איום. אל תשאל. ועדת החינוך של הכנסת סערה היום בדיון על הפינה פרשת השבוע של גיל קופאץ' בתוכנית סוגרים שבוע. גם בחלומותיו הפרועים לא חלם גיל קופאץ' להיהפך למעין סלמן רושדי הישראלי. הבוקר הוא מזומן בפעם הראשונה בחייו אל הכנסת לדון עם חברי ועדת החינוך על פרשת השבוע על היבא קופאץ'. אנחנו דורשים שקופאץ' יפסיק עם הפינה הזאת. אם הוא לצאת מהקואליציה, לשבור את הממשלה, היה משבר ממשלתי בגלל... למחוק את התוכנית, למחוק את רשות השידור, אלה ביטויים טוטליטריים. אם הריבונו של עולם זקוק להגנתכם, סימן שגם אלוהים במצוקה ובצרות צורות. וואלה, ישבו שם כמה מהמפלגות החרדיות, הדתיות, כמה מהשמאל, כמה מהימין. ואיך שהתחילו לדבר, נהיה דינמיקה של, וואלה, סטנדאפ. אתה רוצה פרשת שבוע, תגיד, אבל בצורה שלא תהיה פוגעת ובביטויים כאלה מזוויעים. אתה מדבר על אלוקים, אלוקים אוהב יותר סרטים אמריקאים לכל המשפחה. אתה מדבר שבברית של יצחק הייתה דוגמנית של תפוזינה? לא הייתה דוגמנית של תפוזינה בנשף של אברהם, לא הייתה. אבל רש"י אומר... לא הייתה. צחקתי. אני שוחה בזה. אני ישר התחלתי לדבר עם ההוא, לרדת על ההוא, לדבר איתה. לעשות הפרד ומשול. כשאני מתפלא, אני בא ביום שישי לבית כנסת שלי, בית כנסת ספרדי, דרך אגב, בנזרי. אשכנזים לא אוהב אותם כל כך, אתה... תימנים גם אני הולך, אני שבוע. בזכות ההומור הם קיבלו את זה שאני יהודי ישראלי, שיש לי... התורה היא גם שלי, בזכותי לעשות איתה מה שאני רוצה, זה לא שלהם. אבל זה העניין, הומור זה רק דרך להעביר את המסר, זה לא חס וחלילה לצחוק על הדבר הזה. אני לא ראיתי כזה פירוש ברש"י שנוח, איך קראת לזה? תסלח לי שאני אומר את זה עם בולבול בחוץ. זה רש"י לא אמר, זה ראשי אולי אמר את זה, המצאות שלך. זה תרשו לי לצטט. כן רבותיי, מה לעשות, גם לנוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו, גם לנוח היה בולבול. The Jewish religion, from its inception, is a communitarian religion. This is not always so good. It means that your fellow Jews think that they ought to have a say in how you behave. But it's born of the idea that we stand together as a community and have a certain responsibility for one another, and therefore, when one of us screws up, it's not good for the others. בתרבות, היהודים זה עם הספר. זה עם, תראה, שמחת תורה, רוקדים מסביב לטקסט, מסביב לאותיות, מסביב למילים. ואחד מהתכונות שלנו זה שאנחנו מתעסקים עם מילים, מזיזים אותם ממקום למקום. ברגע שאתה משנה מילים בתוך משפט, שיש לך את היכולת לעשות את זה, אתה יוצר כבר בדיחה.